כאילו הן מנסות לעוף או משהו. פה יש שלוש בכל טאב, וזה קורה בעיקר בתאים של שלוש. למה? תראי, כי יש לחץ בתא של מקום. כשאנחנו קולים פה את התרנגולת, ומענים אותה, התרנגולת יושבת בתא כל הזמן פה, זה אינו, גם אני מרגיש, בפה אני גדל, זהו, שתרנגולת סובלת. היא סובלת. שלוש בתא, זה אינו, זה סבל. והן לא מנקרות אחת את השנייה? הן מנקרות לפעמים, והן נלחמות גם אחת בשנייה. זה ממש נלחמה.